כתב בספר תורת הלוי, רבי לוי יצחק שניאורסון, המקובל האלוקי, היה אביו של הרבי מלובביץ, זכר צדיק וקדוש לברכה. בעמוד תפנון ב' הוא כותב, כשטיפול עזה, תבוא הגאולה השלמה, ויבנה בית המקדש, במהרה בימינו אמן. זה לעומת זה, עשה האלוקים, הוא כותב. כשיש קדושה, כנגד יש טומאה. כשזה ייפול, העיר עזה נופלת, זה יקום בסייעתא דשמיא. עזה, מלשון עזות פנים, כמו שכתוב, עז פנים לגיהנם, והכלבים, עזי נפש, אומר הנביא. עזה, שזה עזות פנים, היא כנגד מלכות של הקליפה, של השטן, של הטומאה, של הסתרה האחרה, השתבח שמו לעד. אומרת הגמרא, הוא כותב, במסכת סוטה בדף י' עמוד א', השערים של עזה, שעקר שמשון הגיבור, היו 60 כנגד 60 מסכתות שיש בשס, וכנגד 60 גיבורים סביב לה, מגיבורי ישראל, שהיו שומרים על שלמה המלך, וכנגדן בקדושה, ההיכל וקודש הקודשים, בבית המקדש, שזה מלכות דקדושה, ההיכל גם כן היה בו 60 אמה. כמו שכתוב, והבית אשר בנה המלך שלמה להשם, 60 אמה. אז זה לעומת זה עשה האלוקים. כשטיפול העיר עזה עם ה-60 אמה של השערים שהפיל שמשון, אז תהיה תקומה של בית המקדש והגאולה השלמה בעזרת השם, כנגד ה-60 אמה, וזה לעומת זה עשה האלוקים. וכותב הגאון מווילנה עליו השלום, שהתומה של הפלישתים מעכבת את עם ישראל עד היום לזכות בגאולה השלמה. מה הקשר בין הפלישתים לבין העיר עזה? כותב דוד המלך בתהילים בפרק פ"ג, שהישמעאלים התערבבו בתוכם גם פלישתים וגם המלאקים, השם מרחם. זאת אומרת, כל הקליפות מעורבבים באומה הזאת של בני ישמעאל. גם המלאק, גם פלישתים וגם ישמעאלים ביחד. לכן מי שיעכב את עם ישראל זה הפלישתים מהעיר עזה, כך כותב הגאון מווילנה. ולכן ביקש שמשון הגיבור במותו נקמה על עין אחת. מתוך שתי העיניים הוא ביקש נקמה מהקדוש ברוך הוא על עין אחת. למה? כי הפלישתים נקרו לו את העין. ואז הוא אמר, והיא נקמה נקם אחת משני עיניי מפלישתים. וכתוב, ויהיו המתים אשר המית במותו רבים מאשר המית בחייו. וכותב רש"י הקדוש, ושכר העין השנית לעתיד לבוא במהרה בימינו, אמן ואמן. לכן כשתיפול עזה, תבוא הגאולה ויבנה בית המקדש, ונזכה לראות את פני משיח צדקנו במהרה בימינו, בסייעתא דשמיא, כי עזה עזובה תהיה, אומר הנביא, עוד היום בעזרת השם, כן יעובדו כל אויביך השם.